אהלן חבר'ה, אני שמח ונרגש להודיע לכם שבשנה האחרונה אבני נדל"ן גדלה משמעותית. יש לנו כבר סוכנים בכל רחבי הארץ. יש לנו את אייל זייפרט בחיפה, עושה נדל"ן מגורים. יש לנו את אהובה בראל בקריות ובגליל מערבי. יש לנו את ליאת ארצ'ר שעושה גם סובב כנרת וגם רמת הגולן. וכמובן יש אותי בירושלים והסביבה. וממש לאחרונה הצטרף אלינו עידן מאור שעושה נדל"ן מסחרי בירושלים והסביבה. ויש לנו פיצ'ר חדש לחלוטין בחברה, שזה ייעוץ משכנתאות על ידי אינה מריחה, שיש לה כבר שנה וחצי של ניסיון ועשרות עסקאות מאחוריה, וביחד אנחנו יוצרים צוות חזק, מגובש, שיכול לעזור לכם לבצע את כל העסקאות שאתם צריכים לעשות, בין אם זה נדל"ן, דירה ראשונה שאתם קונים, או דירה שנייה של השקעה, או לא משנה מה, אנחנו כאן לעזור לכם, ואנחנו מבטיחים לעבוד במרץ כדי להגשים את החלום שלכם.